שלום, שמי יוסי אביסר ואני אחד ממארגני הבחירות לקונפדרציה הישראלית פלסטינאית. מטרת הקונפדרציה לייצג את אזרחי ישראל והאזרחים הפלסטינאים כגוף אחד. אין לנו כוונה להחליף את הממשלות הקיימות. מטרתנו להקים גוף נפרד ומשותף שיעבוד עם הממשלה הישראלית והפלסטינאית על מנת ליצור גשר לשלום. מטרתנו להגיע ל-1,500 מועמדים לפרלמנט לפחות. אנו מקווים שיהיו 5 מועמדים בכל אחד מ-300 המחוזות. עזרו לנו להשיג את המטרה הזאת. הצטרפו עכשיו וייצגו את אזורכם.